עם ציוד מתאים גם אתם יכולים לצלם סרטונים ותמונות מדהימות בסמארטפון שלכם. הכירו את עדשת קליפרו, עדשה אולטרה רחבה, המקצועית והאיכותית ביותר שתוכלו להשיג עבור הסמארטפון שלכם. צלמו שטח גדול יותר ורחב יותר בכל תמונה שאתם מצלמים, ממש כמו מקצוענים. מה שגורם לעדשת קליפרו להצליח מאוד ברחבי העולם זה הקלות בשימוש וההתאמה המושלמת לכל הטלפונים החכמים. מרכיבים את העדשה על הסמארטפון בקלות, והעדשה קולטת פי 2 שטח תמונה לרוחב ולגובה, מה שמאפשר לכם לצלם סרטונים ותמונות מרשימות הרבה יותר משתוכלו ליצור עם מצלמות הכיס הישנות. עדשת קליפרו תהפוך אתכם לצלמים מקצועיים ותאפשר לכם לצלם תמונות נוף מדהימות, לתעד טיולים, לצלם חברים בחיבוק קבוצתי, לשתף בפייסבוק, אינסטגרם, יוטיוב, ופתאום תבינו שהסמארטפון שלכם הרבה יותר כיפי ממה שחשבתם.